חיילים, רוצים לדעת מה קרה השבוע בחדשות? לי קוראים אחינועם, ואני אספר לכם. ותראו עד הסוף רבק, ממש השקענו טוב. אבא שלי סידר לאבא שלך 20 מיליארד דולר. לא יכולה לפחות לפרגן לי באיזו החלפת שמירה? תפרית. הבן של ראש הממשלה, יאיר נתניהו, הוקלט בזמן שהוא היה במועדון חשפנות עם בן של אחד מטייקוני הגז הגדולים במדינה, קובי מימון. אז איך הם הגיעו לשם, נגיד? קל. עם רכב פרטי, נהג צמוד ומאבטח. ומי משלם על כל זה? טוב ששאלתם. הכל מכספי המדינה. תתביישו לכם! שבת היום! אז אחרי שכל השבוע אכלו לנו את הראש עם חוק המרכולים, חוק המרכולים, עכשיו הוא עבר בכנסת. מה זה אומר? כלום, כנראה. ככה לפחות אומרים מהפוליטיקאים שאישרו אותו. למה הם עשו את זה? פוליטיקה. בגדול זה אומר שאם המרכול שלכם פתוח בשבת, בעיר שלכם, איפה שאתם גרים, רוב הסיכויים שבזמן הקרוב זה יישאר ככה. אז מי זכה בגלובוס הזהב השנה? למי אכפת? יש לנו מועמדת חדשה לנשיאות ארצות הברית. New day is on the horizon. ככה לפחות מקווים אלו שצפו בנאום המרגש של אופרה וינפרי. סלב מהטלוויזיה. טלוויזיה בלי שום ניסיון בפוליטיקה, שמע כמו רעיון מקורי וחכם מאוד. ועכשיו נבדוק מה קורה בכבישים. בני כבודי, שלום. בכביש החוף יש רעש ממחלף נתניה עד למחלף הסירה. בכביש אשדוד אשקלון רעש כבד ביותר ממחלף אשדוד עד למחלף יבנה. אז ביום ראשון בשעה 9 בבוקר יכול להיות שתשמעו פתאום צפצופים וצפירות מטורפים שמגיעים מהכבישים, והסיבה לזה שיש מחאה שנקראת צפירת הזעם בכבישים. זאת אומרת שנהגים ונהגות יכולים פשוט לתקוע צפצוף במחאה על זה שיש כל הזמן פקקים במדינה שלנו.